אהלן, אני ענבר, וזה הבן שלי יואב. היי. אנחנו חייבים לספר לכם מה קרה. מתי זה היה? שלשום? שלשום, ואיזה שינוי חל בילד הזה על דבר ממש ממש חשוב שנראה לכאורה קטן, אבל היה משמעותי. יש לי עדות של הבן שלי, כי מה לעשות, הוא מסכים לדבר מול המצלמה. יואבי, אתה רוצה לספר מה קרה לפני יומיים? לפני יומיים הייתי מאוד עייף לבית ספר והיה לי משעמם. עכשיו זה נראה רגיל, נכון? שנייה, לפני שאתה על זה. זה שאומר הייתי, זה לא משהו של יום אחד, זה תקופה. נכון? תקופה שאתה מרגיש עייף וזה, ולא מה... פשוט שלשום גם שמת לב לזה. קודם כל הוא נכנס עייף. מה זה עייף? ברמה של עוד שנייה הוא נרדם מפה בעמידה. וזה היה נראה לי קצת מוגזם. מותר להיות עייפים, אבל זה הפך להיות כבר קצת כל יום וזה. בית ספר משעמם לי, נננננ. ואז אמרתי לו, יואבי, בוא תכתוב לי כל הסיבות למה משעמם לך בבית ספר. איך אתה יודע, נכון? ואז הוא עשה רשימה של 10 דברים. אחר כך עשה רשימה שאמרתי לו, בוא תכתוב את כל הדברים שאתה כן אוהב בבית ספר. כדי גם לשים דגש על מה כן טוב בבית ספר, לא רק הכל כזה רע. ואחרי זה מה עשינו, ימוני? טאפינג. נכון. אחרי זה עשינו תהליך של טאפינג, שזה שכתוב של איך שהוא חווה את הדברים, זיכרון, אוקיי? בעזרת הטיפוף על הגוף, שאני מלמדת אצלי פה בקורסים, שאנחנו טרנס מנקי עצובים, כועסים, אנחנו לא רוצים את זה יותר, אנחנו רוצים להיות טרנס מנקי שמחים, לחיות באוטומט שמח. מה שעשינו בעצם זה עבדנו על כל המצבים בעצם שהוא מרגיש עייף. נכון, אתה זוכר שהרגשת כאילו כבר עייפות באותו רגע? כן, רציתי להירדם על הספה. פה, שישבנו פה, אתה זוכר? כן. ממש הרגשת שאתה נרדם. הוא ממש היה... שכתבתי את הדברים. כתב והתחיל להירדם לי באמצע וזה, והוא נשאר אבל עד הסוף. ובסוף, החוויה שלו בכיתה, שהיא הייתה מאוד, שאני נרדם ומשעמם לי, היא השתנתה. זוכר מה השתנתה? בהתחלה, קודם כל אחרי שאנחנו עשינו את הטאפינג, לא ממש הרגשתי שהשתנה משהו, אבל יום אחר כך הרגשתי שמשהו יותר טוב. כן, רגע לפני זה, אבל אתה זוכר שבחוויה עצמה שישבנו ועשינו, אולי אתה כבר שכחת, אתה שינית את זה, את הסיפור למשהו אחר. אתה זוכר איזה מוזיקה שמת? איזה? מה שקרה זה שהחוויה שלו, שהוא חווה אותה, הפכה להיות חוויה אחרת, כי הוא שינה את הסיפור על ידי זה שביחד איתי הוא נטרל את הרגש השלילי, את העייפות. העייפות, מה זאת העייפות הזאת? העייפות היא ההתנגדות לשינוי, שבשבילו עכשיו להיות ערני וזה, זה לא טוב. אני רוצה להיות עייף כי לא בא לי על זה, כי זה קשה לי, כי משעמם לי. זה כבר הרגל הפך אצלו. ואנחנו באותו יום, לפני יומיים, עשינו עבודה, שינינו את הסיפור, הורדנו את הרגש, נטרלנו את הרגש השלילי, את העייפות במקרה הזה, והוא פשוט ראה את עצמו כבר. זוכר, רקדים ושירים את השיר שאבא אמר לך, של הרוק הכבד הזה? כן, וכבר הוא ראה בראש שלו, במוח שלו, איך הם כל הכיתה רוקדים, והמורה רוקדת, וכולם זה, זוכר את זה? ככה, ואז הוא אומר, טוב, אמא, יאללה, נמאס לי, עייפת אותי, ביי. ואז מה קרה למחרת? הייתי יותר ערני, בכיתה. אבל לא הרגיש לי מספיק ערני כדי שאני אגיד שהייתי ממש ערני. כן, שאלתי אותך, נו, איך היה לי בבית ספר? כי סקרן אותי לדעת מה היה השינוי של מה שעשינו. אז מה אמרת לי? משם הייתי עייף, כן. אבל יותר טוב מאתמול. נכון, ואז היום, אנחנו כבר ביום השני, עכשיו השעה 2:30, ויואב חזר מבית הספר. ומה הוא אמר לי? היום חזרתי מהבית ספר. אמרתי לאמא שהייתי אפילו אובר ערני. נכון. ככה עשיתי בשיעור. כן, נכון. זה היה לך משעמם היום? ממש לא, היה כיף. אוקיי. אז מה אתה רוצה להציע לילדים שמרגישים לפעמים שבית ספר זה מעצבן, זה משעמם, או שכאילו לפעמים יש גם, אתה יודע, חוסר ביטחון לילדים או מתביישים, אבל במקרה שלך היית עייף, כי כאילו התרגלת לחשוב שבית ספר זה לא כיף, זה משעמם. אז מה אתה מציע לעשות? אם אתם מרגישים עייפים, או שאתם לא רוצים ללכת לבית ספר וכל זה, בואו לאמא, תעשו טאפינג.
טאפינג. ומה זה יעשה? ויהיה לכם כיף, יהיה לכם טוב. כי מה זה עושה? אולי אפילו לפעמים שאתם לא חושבים, בפנים אתם יודעים שזה אמיתי. נכון. ומה זה יעשה? מה זה עושה בעצם הטאפינג? תבינו, מה זה הדבר הזה? זה בעצם משחרר אותך מכל הפחדים והיועד וזה, וגם סתם כמו שמות. ואני חופרת לו על זה הרבה, זה משנה את איך שאתה תופס את הדברים בראש. זאת אומרת, אם לפני יומיים הוא היה באמונה שבית ספר זה משעמם, שבית ספר זה מעייף, היום, אחרי יומיים, שזה התחיל להשפיע לו על המוח, נוירופלסטיקה, השתנה לו משהו בחיבורים בראש, כי עשינו עבודה טובה בטאפינג של פאסטר איפטי, הוא עכשיו מאמין שבית ספר זה בסדר, זה כיף, זה חיובי, כי היה לו היום חיובי עובר, נכון? That's it. עשיתי רק סיבוב אחד של סשן, מה יקרה? ב5 מפגשים. מהפך. אוקיי, אז תודה רבה שצפיתם, ותודה רבה לך יואבי שנתת את העדות הזאתי, זה לא מובן מאליו, אני מאוד מודה לך, ותודה רבה שאתה ילד שלי. יותר נכון, בריאה. ביי. תהיו טרנספרנקי שמחים.